בשבוע שעבר התחלנו ללמוד את הסיפור המעשה מהחכם והתם. נזכיר בקצרה מה שדיברנו בשבוע שעבר, ובעזרת השם נמשיך עם הסיפור הזה. רבנו מספר על שני חברים שגדלו ביחד, וכשהם התבגרו אז נפרדו דרכיהם. אבל כשהם היו קטנים הם היו חברים טובים. ורבנו אומר שאחד היה חכם, בר הבנה, ואחד היה תם. וכשרבנו אומר, כשרבנו מדבר על התם, אז רבנו אומר, התם זה לא שהוא היה טיפש, אלא שהיה לו שכל פשוט ונמוך. וזה צריך להבין מה ההדגשה שרבנו מדגיש, שהיה לו שכל פשוט ונמוך. וכשהם התבגרו, כל אחד בחר לו דרך חיים אחרת. החכם, בגלל שהוא היה חכם, בעל כישרונות ובעל יכולות, התחיל להסתובב בעולם, לראות איפה הוא יכול לנצל את החוכמה שלו. ובהתחלה הוא למד מלאכת צורפות, לעשות כלים מזהב, והיה אחד הצורפים הכי טובים בעולם. אחר כך הוא אמר, זה לא מספיק בשבילי, הלך ללמוד רפואה, הפך להיות אחד הרופאים הכי טובים בעולם. אבל מה, עם כל זה, הוא היה תמיד עצוב. למה הוא היה עצוב? הרי אתה הצלחת כל כך, אז למה אתה עצוב? אז רבנו אומר שאחת הסיבות שהוא היה עצוב, כי הוא אמר, לא בכל מקום יודעים עד כמה אני רופא מוצלח. עכשיו אני נמצא בעיר מסוימת, אז כולם יודעים שאני רופא מוצלח, אבל בעיר אחרת לא יודעים. אז הוא היה עצוב מזה שבעיר אחרת לא יודעים שהוא לא הרופא הכי טוב בעולם. אז תמיד היה, מהחוכמות שלו, תמיד הוא היה בעצבות. אבל הטעם, מכיוון שהיה לו שכל פשוט ונמוך, אז הלך ללמוד מלאכה. אז הלך ללמוד להיות סנדלר. בנו קורא לזה פעם סנדלר, פעם רצען. רצען זה סנדלר. זה הכוונה, לאותה כוונה. ומכיוון שהוא לא היה בעל כישרון גדול, אז לקח לו זמן עד שהוא נהיה בעל מלאכה. וגם כשהוא נהיה כבר בעל מלאכה, הוא נהיה סנדלר, אז הוא לא היה הכי מוכשר בעולם. והוא לא היה עושה את המנהלים, את הנעליים הכי טובים בעולם, אז היה מוכר אותם יותר בזול מאשר כולם. כל הסנדלרים, רבנו אומר, היו מוכרים אותם בשלוש זהובים. הוא היה מוכר בזהוב וחצי, כי זה מה שהיו מוכנים לתת לו על הנעליים שלו. ואף על פי כן, תמיד היה בשמחה גדולה, התם. אז יום אחד אשתו, והוא היה משבח מאוד, היה עושה מנהלים, נעליים, אז הוא היה כל כך שמח בנעליים שהוא עשה, הוא אמר, איזה נעליים נפלאות עשיתי, אז אשתו שאמרה לו, פעם אשתו אמרה לו, מה אתה כל כך שמח? אז הוא אמר לו, תראי איזה נעליים עשיתי. הוא אמר לו, אבל תראה, כל הסנדלרים בעיר מקבלים שלוש זהובים על כל נעל. אתה מקבל זהוב וחצי, אז מה אתה שמח? אז הוא אמר לה, מה זה משנה? זה מעשה שלו וזה מעשה שלי, ולמה לנו להסתכל מאחרים? אז ועל כן היה בשמחה גדולה מאוד. ואחר כך הם היו עניים. אז הוא אמר לאשתו, אשתי, תביא לי את ארוחת צהריים. אמר לה, תביא לי את הרוטב, את הבשר, אווזים צלויים בתנור עם התפוחי אדמה. אבל פעם עניים, מי שקצת קרא סיפורים על לפני 50, 100, 200 שנה, אז עניים, זה מה שהיה להם, אז היו שמחים שהיה להם לחם לאכול. אז הייתה נותנת לו פרוסת לחם. הוא היה מבקש בשר עם רוטב, ותפחי אדמה, והייתה נותנת לו פרוסת לחם. אז הבן אומר שהוא היה אוכל את הלחם, והיה אומר לאשתו, איזה בשר נפלא, כזה בשר, אני מתענג בכל התענוגים שיש בכל הבשרים בעולם. אני מרגיש שאני אכלתי עכשיו בכבש צלוי, ברווזים בתנור. והבן אומר ומדגיש, והיה מרגיש שהיה אוכל באמת בשר ותפחי אדמה וירקות. אחר כך הוא היה אומר לאשתו, אשתי, תביא לי את היין. אחרי כזאת צעודה, צריך לשתות יין, יין משובח, יין לבן, עתיק. אז הייתה נותנת לו את הכוס עם המים, כי זה מה שהיה להם. אז הוא היה שותה את המים, והיה אומר, אשתי, איזה יין משובח, כזה יין משובח, כבר הרבה הרבה שנים לא שתיתי. והיה שמח מאוד בזה, והבנו עוד פעם מדגיש ואומר, והיה מרגיש בזה, כאילו הוא שתה באמת יין, היה מרגיש את כל הטעמים של היין. וכן היה מנהגו להיות תמיד בשמחה.
לכאורה, כשאנחנו שומעים את הסיפור הזה, אז אנחנו אומרים, בסדר, אשריו שהיה שמח תמיד, אבל במחילה מכבודו זה קצת טיפש. אדם אוכל לחם, מה, מה. אבל תמיד כשאנחנו לומדים את הסיפור מיוסיות, אנחנו מזכירים את העניין הזה, שהסיפורים של רבנו זה משלים ורמזים לסודות מאוד מאוד עמוקים. צריך לדעת שכל מילה בסיפורי המעשיות זה מרמז על עניינים מאוד מאוד עמוקים. כשהרבנו אומר שהוא היה שמח מלחם, כאילו הוא אכל בשר, אז רבנו מלמד אותנו יסודות מאוד עמוקים בדבר הזה. אז אנחנו קצת ניכנס ונתבונן. בשבוע שעבר דיברנו, מי זה החכם והתם? על מה הם מרמזים החכם והתם? הם מרמזים על שתי דרכים בעבודה של האדם בעולם הזה. שהשורש והמקור לזה, כמו שהרמח"ל כותב באחד הספרים שלו, זה במאמר שנקרא קינת השם צבאות, אז אומר הרמח"ל שעל המילה בראשית, כתוב בראשית התחלת כל התורה, ועל המילה הזאת אומר הגאון מווילנה, אם לא היה מצווה ללמוד את כל התורה, הייתי כל ימי חיי לומד רק את המילה בראשית. כי המילה בראשית כוללת בעצם את הכל, את כל התורה, את כל הסודות, הכל נמצא במילה בראשית. אנחנו קצת יודעים מזה, מהעניין הזה, קצת התגלה לנו בספר שנקרא תיקוני הזוהר, שכתב רבי שמעון בר יוחאי, גילה רבי שמעון בר יוחאי, שכל ה-70 תיקונים, שזה הרבה יותר סודות יותר גדולים מהזוהר הקדוש בעצמו, התיקונים יותר גבוהים, זה יותר סודות מהזוהר, אז כל התיקוני הזוהר יש 70 תיקונים. אז מה זה ה-70 תיקונים? זה 70 פירושים על המילה בראשית. רק במילה בראשית רבי שמעון כתב את כל תיקוני הזוהר. אז במילה בראשית יש את כל התורה וכל העולם וכל ההנהגה, הכל נמצא במילה בראשית. אז אחד הדברים, אז אומר הרמח"ל, אומר אחד הדברים, המילה בראשית, אנחנו יכולים לחלק אותה. ולקחת את האות הראשונה, להפריד משאר המילה. אז מה אנחנו מקבלים? בית, ראשית. ראשית זה התחלה. בית זה שתיים. שתי התחלות. מסביר הרמח"ל, מה זה שתי התחלות? במילה בראשית כתוב שתי התחלות. אז אומר הרמח"ל, מה זה שתי התחלות? מסביר הרמח"ל שיש שני שורשים. כמעין שני מנהיגים או שתי דרכים שמנהיגים את כל העולם כולו. כל הנהגת העולם יוצאת משתי התחלות. השתי התחלות האלה, מסביר הרמח"ל, אחד נקרא כתר, אחד נקרא חוכמה. כל העולם כולו מונהג על ידי או כתר או על ידי החוכמה. אחר כך, בהמשך, זה מסתעף והופך להיות להרבה הרבה דברים פרטיים, אבל הכל יוצא או מהנהגת הכתר או מהנהגת החוכמה. וגם בתוכנו, לנו יש התייחסות, עבודה שכנגד הכתר, ויש לנו עבודה והתייחסות כנגד החוכמה. כל המציאות שלנו למעשה זה לדעת איך לפעול נכון עם הנהגת הכתר, איך לעבוד נכון עם הנהגת החוכמה. מה משמעות הדברים? חוכמה פירושו שהקדוש ברוך הוא נתן בנו, בתוך כל אחד מאיתנו, לכל אדם, הקדוש ברוך הוא נתן לו מידה, כוח, שנקרא חוכמה, הבנה. ההבנה שלנו זה נקרא חוכמה. אדם לומד, אדם קורא בספר, אדם שומע שיעור, אדם מדבר עם חבר, הוא רואה, אנחנו כל הזמן יכולים ללמוד עוד ועוד דברים. זה, מאיפה יש לנו את היכולת ללמוד דברים חדשים, להבין דברים חדשים? מאותו כוח ומידה שהקדוש ברוך הוא נטע בתוכנו. הקדוש ברוך הוא ברא אותנו, נטע בתוכנו כוחות. אחד הכוחות החשובים ביותר שהקדוש ברוך הוא נתן לאדם זה מידת החוכמה. כי על ידי החוכמה אדם יכול ללמוד דברים חדשים, להבין דברים חדשים, ליצור בעולם יצירות, המצאות, טכנולוגיה. מאיפה כל זה בא? זה הכל בא ממידת החוכמה שבא אדם. אז כל היכולת שלנו ללמוד זה בא ממידת החוכמה. זה השורש האחד שנמצא בבריאת העולם. אנחנו צריכים לעבוד, מסביר הרמח"ל, אנחנו צריכים לעבוד את הקדוש ברוך הוא עם הכוח הזה שהוא נתן בנו. בשבוע שעבר דיברנו על היסוד הזה. מה זה נקרא לעבוד במידת החוכמה? פשוט מאוד. לעבוד במידת החוכמה זה נקרא ללמוד דברים נכונים, אמיתיים, ולהתחיל ללמד את עצמנו בחיים שלנו איך להתנהג בצורה נכונה, איך לפעול בצורה נכונה. התורה עם כל הענפים שלה, עם כל המישורים, כי התורה זה אין סוף. 70 פנים לתורה,
אבל כל אחד מהפנים, מהשבעים פנים, זה מסתרף עוד ועוד. לכל אדם יש חלק בתורה. הייתי דבר מעניין, אחד מגדולי המקובלים, לפני 150 שנה, הרבי מקומרנה, כותב שבשמיים לכל יהודי יש ספר תורה. לכל יהודי יש ספר תורה משלו. ואם היינו יודעים, היינו צריכים לכתוב את הספר תורה לפי מה שכתוב בשמיים. מה שאנחנו לא יודעים, אז כותבים ספר תורה אחד, ספר תורה אחד, אבל זה רק בגלל שהיום אנחנו לא יכולים לדעת את הספר התורה הפרטי. לעתיד לבוא, לכל אדם יהיה ספר תורה שלו. עכשיו, מאיפה, מהרבי מקומרנה, מאיפה הוא כותב כזה דבר? אז הוא מביא את זה, יש קושייה מאוד גדולה, על משהו שהגמרא אומרת במסכת עירובין. הגמרא אומרת, כתוב, בתורה כתוב, שאחרי שהקדוש ברוך הוא גירש את אדם וחווה מגן עדן, ויעס להם כותנות אור. זה פסוק בתורה, ויעס להם כותנות אור. המילה אור שכתוב בתורה, איך היא כתובה? מה זה האור שכתוב? ויעס להם כותנות אור. מה הכוונה אור? איזה כותנות הוא עשה להם? אור, אור בעין. את האור שלנו, זה הכוונה. מה שעל האדם יש, האור שמקיף את כל הגוף של האדם, בעצם זה כמו מעין סוג של לבוש. כי כל האיברים הפנימיים בעצם מתלבשים בתוך האור. אז על זה התורה אומרת, ויעס להם כותנות אור. אז זה כתוב בכל הספרי תורה. כולם יכולים לראות את זה, לפתוח חומש בראשית, פרשת בראשית לראות, ויעס להם כותנות אור, כתוב עם עין. הגמרא אומרת, בתורתו של רבי מאיר היה כתוב כותנות אור באלף. אז אומר, שואל הרבי מקומרנה, איך זה יכול להיות? מה, רבי מאיר, אם משנים אות אחת, זה פוסל את כל הספר תורה. רבי מאיר היה סופר סתם. רבי מאיר, בעל הנס, היה סופר סתם. הוא היה כותב ספרי תורה, הגמרא אומרת. אז הוא היה כותב ספרי תורה פסולים? הוא היה כותב ספר תורה, היה כותב... אז מסביר הרבי מקומרנה, לא. הוא, רבי מאיר, היה אדם כל כך גדול, שהוא ידע את הספר תורה הפרטי שלו. אז לכן מותר לו, מי שיודע את הספר התורה הפרטי שלו, מותר לו לכתוב לפי הספר תורה שלו. אז כמובן להבין מה זה, אז זה צריך למסור שלושה שיעורים על זה. למה הוא כתב באלף וזה כתוב בעין. אבל זה, לכל אדם יש ספר תורה. מה המשמעות לגבינו? הכוונה היא שלכל אדם יש חלק ששייך לו להבין בתורה. וכשאנחנו נדע, כל אדם שידע את החלק שלו, אין שמחה ואין עושר יותר גדול לאדם, שאדם יודע את החלק הפרטי שלו. כי שם האדם מוצא את העושר שלו, את השמחה שלו. כשאדם יודע מה, כי זה מדבר לנשמה. כשאדם יודע את התורה הפרטית שלו, את החלק הפרטי שלו בתורה, זה מדבר לו לנשמה. וזה משמח את האדם בכזאת שמחה, שאז הרמח"ל כותב, זה מבטל את כל היצר הרע. איך מבטלים את היצר הרע בעולם? הרמח"ל אומר, זה ככה יהיה. משיח, איך הוא יגאל את העולם? הוא לא יתחיל לריב, להתווכח. המשיח יגלה את התורה הפרטית של כל אחד. על זה כתוב, אתם עלי הארץ דעה כמים לים מכסים. שיתגלה דעת שכל אחד ייתה את התורה הפרטית שלו. אז כולם כבר יחזרו בתשובה, כבר לא תהיה פה שאלה. גם הגויים יבואו לירושלים, ויהיה טוב שזה יקרה. היום, אנחנו, על ידי שאנחנו לומדים תורה, שאדם לומד פעם חומש, פעם משנה, פעם מליקוטי מוהר"ן, פעם חסידות, פעם כזה, כל התחומים של התורה, לאט לאט, עם הזמן, האדם יותר ויותר מתחבר עם החלק הפרטי שלו בתורה. זה נקרא ספר התורה הפרטי שלו. מתגלה לאדם החלק שלו, וכל זה, זה נקרא מידת החוכמה. שהאדם לומד ומשיב את זה אל הלב, מתחיל לחיות על פי מה שהוא לומד. הכל זה, זה נקרא הנהגת החוכמה. מסביר הרמח"ל, אבל יש עוד הנהגה, היא נקראת כתר. והנהגת הכתר, זה נקרא סוד האור הגנוז. מה זה נקרא הכתר, האור הגנוז? שבאמת, מה שאנחנו יכולים ללמוד, ברוך השם, אנחנו משתדלים, לומדים. אבל יש עוד אין סוף חוכמות, אין סוף מדרגות, אין סוף השגות, הרבה הרבה יותר גבוהות ממה שאנחנו מסוגלים להגיע. יש מקומות שאדם לא יכול ללמוד אותם. מדוע? כי השכל שלנו לא מגיע לכאלה מקומות גבוהים. אבל ודאי שאנחנו לא יכולים ללמוד מה שמשה רבנו למד בהר סיני. ודאי שאנחנו גם לא יכולים ללמוד מה שרבי שמעון בר יוחאי למד במערה עם אליהו הנביא, 13 שנה שהוא היה במערה. יש דברים מאוד מאוד נסתרים. גם למשה רבנו יש לו עוד אין סוף חוכמה שהוא לא יכול ללמוד כשהוא היה בעולם הזה. וזה נקרא סוד האור הגנוז, סוד הכתר. שתמיד יש עוד ועוד, אבל אנחנו לא יכולים להגיע לשם. אין ביכולת האדם ללמוד ולהשיג את הדברים העמוקים והגבוהים האלה.
אז אם כך, מה זה שייך לנו? אם אנחנו לא יכולים ללמוד, זה כמו שיבוא עכשיו ילד בכיתה א', ומתחילים ללמד אותו א' ב', אז בדיוק נכנס לכיתה מישהו שמבקר שם, והוא פרופסור לפיזיקה גרעינית. הוא רואה את הילדים כל כך נחמדים, אז הוא אומר, רגע, הוא אומר למורה, המורה, תראי, תני לי רבע שעה לדבר עם הילדים, אני רוצה ללמד אותם קצת כמה יסודות בפיזיקה גרעינית. אני רואה כאלה ילדים חמודים, אני רוצה ללמד אותם פיזיקה גרעינית. טוב, עכשיו הוא יושב שם, מה יצא מזה? הילדים אחר כך יגידו למורה, המורה, באיזה שפה הוא דיבר? זה היה בעברית או שזה היה בסינית? מה הוא דיבר איתנו? הילדים לא יכולים להבין את זה. אז זה משל, הנמשל הוא שיש תמיד, תמיד יש עוד מקומות שאנחנו לא יכולים בכלל להשיג אותם, לא יכולים בכלל ללמוד אותם. וזה נקרא סוד האור הגנוז, זה נקרא סוד הכתר. אז לכאורה, אם אנחנו לא יכולים, בסדר, יש כזה דבר, שמחנו לשמוע שיש כזה דבר, אבל זה לא שייך אלינו, אז אין לנו שייכות עם המקום הזה. אומר רבנו, לא, כן יש לנו שייכות עם המקום הזה. כן, כל אדם בעולם הזה יכול להשיג השגות מהמקום הזה. כמובן, כמה שנשיג, תמיד יהיה עוד אין סוף להשיג. אבל יש אפשרות שגם אדם בעולם הזה ישיג מהמקום הגבוה הזה, שנקרא כתר, זה נקרא סוד האור הגנוז. אבל אם אדם לא יכול, ילד בכיתה א', אפשר ללמד אותו פיזיקה גרעינית, אז כמו שאי אפשר ללמד אותו פיזיקה גרעינית, ככה גם אותנו לא יכולים ללמד מהמקום הגבוה הזה. אומר רבנו, נכון, אתה יכול להשיג מהמקום הזה, אבל לא על ידי לימוד. זה דרך אחרת. שם יש דרכים אחרות, שאם נזכה לדעת את הדרכים, אז אנחנו, כל אדם יכול להשיג, לפי בחינתו, להשיג מהמקום הזה שנקרא סוד הכתר או סוד האור הגנוז. והקדוש ברוך הוא רוצה שנעבוד גם על הכתר, גם על המקום הזה צריך לעבוד, על החוכמה ודאי שצריך לעבוד. הקדוש ברוך הוא נתן לנו כלים, הרמח"ל כותב את זה בהרבה מקומות. אדם שלא משתדל להעמיק ולהבין דברים, הוא מפסיד את עיקר החיים שלו. כי אתה יכול להבין, אתה יכול ללמוד כאלה דברים עצומים, כאלה דברים נפלאים. שיועילו לך בעולם הזה, לא רק בעולם הבא, בעולם הזה הם יועילו לך, אתה תדע איך לחיות נכון. אדם שלא לומד לא יודע איך לחיות נכון. זה, בלי שלומדים, בפרט שלומדים את זה מהתורה ומענפים של התורה, אדם לא ידע לעולם איך לחיות נכון בעולם הזה. אין כזה דבר, שאדם יהיה פרופסור לאלף מדעים, זה לא יעזור לאדם לדעת איך לחיות נכון בעולם הזה. אז האדם לא יתפתח התפתחות אמיתית. זה שאדם נהיה ראש ממשלה, זה לא נקרא שהוא, זה אצל החברים שלו, אז הוא בסדר, אז מתפעלים שהוא ראש ממשלה. אבל זה לא אומר שהוא באמת, באמת מצליח, הצלחה אמיתית. כי הצלחה אמיתית זה שאדם מתפתח, שאדם לומד דברים חדשים, לומד איך לחיות, איך לבנות את עצמו בצורה נכונה, זה נקרא הצלחה אמיתית. אבל יכול להיות ראש ממשלה, ובאמת בתוכו הוא ילד בן, בעולם הרגש שלו הוא ילד בן 6. ולא, זה לא אומר, זה שני דברים נפרדים. אז האדם באמת לא פיתח את עצמו. התורה מלמדת אותנו איך באמת להתבגר, איך באמת להחכים, איך באמת לגדול, ואיך לחיות נכון, הלכה למעשה בעולם הזה. כל זה בדרך החוכמה. אבל בדרך הכתר, זה כבר מהלך אחר לגמרי. וכשאנחנו זוכים לדעת את דרכי הכתר, כשאנחנו יודעים את דרכי הכתר, האדם זוכה יותר מהחוכמה. והרבנו אומר, באמת שניהם אמת, ושתיהם, כל אדם צריך להחזיק את שתי הדרכים. החוכמה היא כפשוטו, ללמוד. אבל הכתר, זה אנחנו צריכים ללמוד מה עם דרכי הכתר. איך אנחנו יכולים לגעת, איך אנחנו יכולים להשיג ממקום כזה גבוה. אומר רבנו, החכם והטעם שבסיפור, זה החכם, זה דרכי החוכמה, והטעם זה דרכי הכתר. אז הטעם יותר גבוה, הטעם באמת יותר גבוה מהחכם. החכם, בהמשך הסיפור, אנחנו נראה שהחכם מאוד נכשל, והטעם מאוד הצליח. אז עכשיו צריך להבין, אם שתיהם אמת, למה החכם נכשל? הרי אנחנו אומרים שגם החוכמה זה אמת וגם הכתר זה אמת. אז למה החכם בעצם נכשל? החכם נכשל לא בגלל שהוא היה חכם, אלא בגלל שהוא לא היה תם. לא היה לו את דרכי הכתר, לא היה לו דרכי התמימות והפשיטות. כשאדם יש לו רק את דרכי החוכמה, אדם לא יצליח. כי כל אדם בעולם הזה, כדי להצליח הצלחה אמיתית, צריך לדעת את שתי הדרכים. אי אפשר להיות רק חכם, אי אפשר להיות רק תם.
אלא צריך באמת להיות גם חכם וגם טעם. אז החוכמה, אמרנו, זה ללמוד. אבל הטעם, זה אנחנו צריכים ללמוד מהם דרכי הטעם, מהם דרכי הכתר. שבוע שעבר כבר התחלנו ללמוד מה עצות, הלכה למעשה, שאדם יכול להתחבר עם המקום הזה שנקרא הכתר, או דרכי הטעם, דרכי התמימות והפשיטות. אמרנו שהדבר הראשון, היסוד הראשון, שדרכי התמימות והפשיטות זה לדעת את כוחה, את הכוח הגדול שהקדוש ברוך הוא נתן לנו בתפילה. הדיבור שכל אחד מאיתנו מדבר עם הקדוש ברוך הוא, רוצים לדעת, זה הכלי נשק הכי חזק שהקדוש ברוך הוא נתן לאדם היהודי. לכן יעקב אבינו אומר, בחרבי ובקשתי לקחתי מיד האמורי. אז כתוב בתרגום, תרגום אונקולוס, אומר, מה זה בחרבי ובקשתי לקחתי מיד האמורי? בתפילתי ובקשתי. החרב האמיתית, הקשת האמיתית, הכלי מלחמה האמיתיים של עם ישראל, זה קודם כל לדעת את כוח התפילה. אם עם ישראל לא יודע את כוח התפילה, אז אני רוצה להגיד לכם, לא יעזרו גם אם יהיה לנו מיליון פצצות אטום. לא יעזור שום דבר. הקדוש ברוך הוא יודע, כשחס ושלום קורה משהו, אז הקדוש ברוך הוא יודע איך להסתדר. כדי להצליח הצלחה אמיתית, אנחנו צריכים לדעת את הכלי נשק האמיתיים. מה הכלי נשק האמיתיים של עם ישראל? שבכלל ובפרט, של כל אחד מאיתנו. אז הדבר הראשון זה לדעת את הכוח הגדול של התפילה. כי מדוע צריך לדעת את זה? מדוע צריך ללמוד את הנקודה הזאת? אומר רבי צדוק הכהן מלובלין, בספר צדקת הצדיק, אומר, התפילה הופכת את כל העולם. באמת, מה שמנהיג את העולם, מה שפועל הכי חזק בעולם, זה התפילה של האדם היהודי. אבל הקדוש ברוך הוא מנהיג את העולם בדרך כזאת שהתפילה היא נקראת אלמא דאיטקסיא, העולם הנסתר. מה הכוונה העולם הנסתר? אנחנו מתפללים פה, אנחנו לא רואים מה אנחנו פועלים בדבר. הקדוש ברוך הוא מסתיר מאיתנו מה אנחנו פועלים פה. רק אדם שילך תקופה של כמה שבועות, כמה חודשים, והתפלל לדבר מסוים, משמיים יראו לו מה הוא פעל בדבר הזה. וגם מה שמראים לנו זה מעט שבמעט. אבל המעט הזה מספיק לנו להבין, להתחיל להבין ולהרגיש עד כמה תפילה זה דבר חזק. ברגע שאדם מבין את זה ומתחיל ללכת בדרך, זה נקרא בדרך של התפילה וההתבודדות, הדיבור עם הקדוש ברוך הוא, מובטח. ואני אומר גם דברים שראיתי אישית על עצמי ועל אחרים הרבה שנים, אדם שמתחיל ללכת בדרך של תפילה והתבודדות, כל החיים שלו השתנו. זה הכל רובה דרובה. של הצרות והבעיות שקורות לאדם בחיים, זה בגלל שהוא לא הולך בדרך התפילה וההתבודדות, רבנו אומר. ברגע שאדם הולך בדרך של תפילה והתבודדות, כל החיים שלו משתנים. רק מה? צריך סבלנות עד שרואים את זה. כי התפילה זה פועל מיד, באותו רגע שאדם מתחיל את זה, זה מיד פועל. אבל הדרך היא שהקדוש ברוך הוא מסתיר את זה מאיתנו. זה יש סיבות לקדוש ברוך הוא, למה? הוא לא מראה לנו מיד מה פועל את התפילה. רבי נתן כותב בליקוטי הלכות, הוא אומר, אדם שנוהג כל יום לדבר עם הקדוש ברוך הוא, להתפלל, להתבודד, רבי נתן אומר, האדם הזה נכנס תחת כנפי השכינה, ואין שום צער ומזיק שיכול להתקרב אליו. אדם, אי אפשר להזיק לאדם הזה. אבל אנחנו רואים שאדם מתבודד וקורא לו בעיות, הבעיות זה לטובתו ולתיקונו הנצחי. אבל בגלל שזה לטובתו, הקדוש ברוך הוא שולח לו את הדבר הזה. אבל ברגע שאדם הולך בדרך הזאת, אז הוא כבר שמור מהזיקים. דבר שהוא לא צריך לתיקון הנצחי שלו, לא יבוא עליו על האדם הזה. הקדוש ברוך הוא שומר עליו שמירה מיוחדת. וזה כוח מאוד מאוד גדול, הדבר הזה. אחד הדברים, זה לפני הגאולה, הכתוב בספרים הקדושים, זה כתוב הרבה, שאנחנו מכינים את עצמנו לקראת הגאולה. כל מה שקורה בעולם, בכלל עם ישראל, בכלל העולם, בפרטיות אצל כל אחד מאיתנו, הכל זה הכנה לגאולה. זה צריך לדעת, היום אנחנו לא, אנחנו רואים, העולם מתהפך, כל מה זה, כל המהפכות, כל מה שקורה היום, זה כי הקדוש ברוך הוא רוצה לגלות את המשיח. הרבה דברים יש בזה. אז לא את הכל אנחנו יכולים להבין. אבל דבר אחד, יסוד אחד, מרכזי מאוד, בכל המאורעות אפשר לראות. הקדוש ברוך הוא מוביל אותנו שלב אחרי שלב, וזה רק ברחמים שזה נעשה בעדינות, זה נעשה לאט לאט. הקדוש ברוך הוא מוביל אותנו למצב שנקרא חסר אונים. הקדוש ברוך הוא מביא אותנו למצב שאנחנו כולם ירגישו שאנחנו חסרי אונים. זה כתוב כבר במשנה. זה כתוב במשנה בסוף מסכת סוטה כתוב,
על הדור שלנו, עקבתא דמשיחא, לפני הגאולה, פני הדור כפני הכלב, קלה קמה בחמותה ועוד, היוקר יאמיר. במה מסיים את המשנה הזאת, על התקופה הזאת? אין לנו על מי להישען על אבינו שבשמיים. עכשיו, מה זה קשור למשנה? משנה מתחילה, משנה לא מדברת מתפילה, משנה זה הלכות. אז ראיתי שמפרשים שואלים, מה פתאום עכשיו המשנה אומרת דיבורים של אמונה? המשנה זה הלכות. ההלכה, לעקבתא דמשיחא, לדור שלנו, זה ההלכה. אין לנו על מי להישען על אבינו שבשמיים. בסופו של דבר, כולנו נגיע למקום הזה. כל אדם, כי זה ההכנה לגאולה. מדוע? כי משיח בן דוד, זה כל העניין שלו, ודוד המלך הוא השורש של המשיח. לכן המשיח נקרא על שמו, בן דוד. אבל דוד המלך, כל העניין שלו, מה זה כתוב בתהילים? תחת אהבתי הסתנוני ואני תפילה. אז פעם אחד הצדיקים אמר לי, דוד המלך לא אמר ואני מתפלל, ואני תפילה. באמת זה יותר עמוק. מה זה ואני תפילה? זה גם כשאני לא מתפלל, אני מתפלל. כל הנפש שלי, כל המהות הפנימית שלי, זה העניין של התפילה. אז זה לפני הגאולה, אז הקדוש ברוך הוא מוליך את כל העולם לאט לאט, לאט לאט. זה כמו שלפני, אני זוכר את זה לפני 30-40 שנה, אז כל אחד בעם ישראל, כל אחד במדינת ישראל ירגיש בטוח, אני סומך. על מי אתה סומך? מה זאת אומרת? תראה איזה צבא ברוך השם יש לנו, איזה ראש ממשלה, איזה שר הביטחון, זה לא, אין כזה דבר. היום אדם אומר, בוא לא לדבר על הנושא הזה. לא, הוא אומר, אני לא רוצה עכשיו להתחיל להיכנס ללשון הרע, לכעסים, הקפדות, כי אם הייתי יכול לתפוס אותו, מישהו מהם ולהרביץ להם, הייתי עושה את זה. זה כמעט כולם מרגישים ככה. אבל באמת, למה? כל ההנהגה היא להביא אותנו למצב שלא נאמין, לא נפתח, לא יהיה לנו ביטחון באיזה כוח אחר חוץ מהקדוש ברוך הוא. אפילו אם אדם מאמין בפצצות הטוב, זה לא שאנחנו, אנחנו מתפללים שהחיילים שלנו תמיד יצליחו מה שצריך. אבל מצד ההנהגה שהקדוש ברוך הוא ינהיג אותנו, הוא יביא אותנו למקום הזה להרגיש שאנחנו חסרי אונים. בכלליות ובפרטיות. היום גם בפרט, בחיים הפרטיים, הקדוש ברוך הוא מביא את האדם למקום כזה, במקום כזה, או שחס ושלום הוא רוצה להתאבד, או שהוא מבין שהוא חייב לתפוס את החבל של האמונה ולהיחס בו בכל הכוח. היום כמעט ואין דרך ממוצעת. או שאדם תופס את החבל של האמונה ויודע שאין עוד מלבדו, והקדוש ברוך הוא שומר עליי, ואם אני עובר מה שאני עובר, אז הכל זה תחת המלכות, תחת ההנהגה של השם, והכל לטובה. ואם אדם לא תופס את החבל של האמונה היום, אי אפשר, כמעט, זה מצב, זה הולך ומתקדם, שאדם מרגיש כמעט אין טעם לחיות בעולם הזה. אז אולי אפשר לחשוב על כל מיני שיטות, האנשים בורחים מהמציאות. היום יש עשבים, כדורים, פטריות, רק לא לחיות במציאות. לא רוצה לחיות במציאות הזאת, לא יכול לסבול את המציאות. אז כל זה למדוע? כדי להביא אותנו בעצם למקום שאנחנו נבין. רבי נחמן מברסלב היה אומר, תפילה, יש מחלוקת, תפילה זה מצווה מהתורה, מצווה מדי רבנן, הרמב״ן. אתם יודעים מה שפסק רבי נחמן מברסלב? התפילה זה לא מצווה, זה המקל ההליכה של האדם היהודי. אדם שרוצה ללכת, נכון בעולם הזה, כשאין לו רגליים, כשאנחנו צריכים תיקון הרגלין, אז קשה לנו ללכת ברוחניות. התפילה זה המקל להליכה. אדם יוצא תמיד, בברסלב תמיד היו אומרים, אתה יוצא לרחוב, אתה יודע מה מחכה לך, אתה יודע מה עובר עליך. תעמוד רגע אחד ליד הדלת, 45 שניות, תגיד לקדוש ברוך הוא, תראה, אני הולך לעשות עכשיו איזו עסקה, אני הולך לקנות משהו, הולך לאיזה עניין, תשמור עליי בדרך, תהיה איתי, תעזור לי, שיש סייעתא דשמיא. כשאדם נוהג ללכת בדרך הזאת, אז זה אומר רבי נתן, השכינה מתחילה לשרות על האדם. אדם ירגיש שיש עליו שמירה אחרת לגמרי, יש עליו השגחה אחרת. וכל המאורעות עכשיו שקורים בעולם, צריך לדעת, יש הרבה סיבות, אבל הסיבה הפנימית, השורש שלהם, זה להביא אותנו למקום הזה. להביא אותנו למקום הזה, אין לנו על מי להישען, אלא על אבינו שבשמיים. זה דוחקים אותנו לפינה הזאת. אז זה הנקודה הראשונה, זה היסוד הראשון של דרכי התם. אומר רבנו, בכמה תורות, בליקוטי מוהר"ן, רבנו אומר, אדם שהולך בדרך התפילה,
האדם שהולך בדרך התפילה וההתבודדות, יזכה לאט לאט, אבל זה קורה, אדם מתחיל לקבל הבנות ושכל אחר לגמרי. גם לא ממידת החוכמה, שהחוכמה לא הייתה יכולה להשיג. מדוע? כי התפילה פועלת בסוד הכתר, בסוד האור הגנוז, לא בסוד החוכמה. כשאדם לומד, אז הוא מנצל את היכולות שהקדוש ברוך הוא נתן לו להבין במקום מסוים. התפילה, הבן אומר, היא פועלת במקום יותר גבוה. כשאדם מתבודד, זה, רואים את זה, כשאדם מתבודד, לאט לאט, השכל שלו, כל העולם הפנימי שלו, כל ההבנה שלו, משתנית לגמרי. מדוע? כי הוא מקבל השפעה ביסוד הכתר. וזה היסוד הראשון של התם. זה הדבר הראשון שהתם ידע את הדבר הזה. לאחר מכן, עוד נקודה אחת בדרכי התם, נקודה מאוד מאוד יסודית. התם, אשתו של התם הייתה אומרת לו, תגיד, מה אתה שמח? תראה, אתה לא מוצלח. אתה לא מוצלח, ממה אתה שמח? אתה שמח מזה שאתה לא מוצלח? עובר עליך עניות, עובר עליך צמצומים, יש לך קשיים. כשעוברים קשיים על האדם, ואין אדם שלא עוברים עליו קשיים, אין כזה דבר, אין מציאות, לא בדור שלנו. בדור שלנו על כל אחד עוברים, כל משבריך וגליך עליי עברו. אם זה בפרנסה, אם זה בבית, בנפש, איך שלא יהיה, עוברים משברים וגלים על האדם. בשעה שעוברים קשיים, כשאנחנו נכנסים למקום של הקושי ושל הצמצום, צריך לדעת יסוד מאוד מאוד גדול. יש לנו עבודה וניסיון ובחירה מאוד מאוד שורשית, מאוד מאוד יסודית במקום הזה. כשאדם עובר עליו קושי, איזה בחירה יש לאדם במקום הזה? אומר, רבנו מגלה לנו פה יסוד מאוד גדול, שאיך שאדם מקבל את הקושי, זה צומת, זה פרשת דרכים. פרשת דרכים, ימינה ושמאלה, זה 180 מעלות. איך שאדם מקבל את הקשיים שעוברים עליו? מה הכוונה? כשעוברים עלינו קשיים, אז אנחנו יכולים מצד אחד, מצד הטבע, טבע האדם, עוברים עליו עכשיו קשיים, האדם הופך להיות אדם, לאט לאט אדם הופך להיות אדם ממורמר. למה קורה לי ככה? וזה לא בסדר. ועכשיו אנחנו, כל יהודי הוא אדם חכם. עם ישראל זה עם הספר, קיבלנו תורה, נהיינו חכמים כולנו. כשאדם נכנס למקום של ההתמרמרות, של הכעס, ההקפדה, אז האדם מאוד חכם, מיד הוא מוצא בערך 13 עד 26 דרכים את מי להאשים ולמה להאשים. קרה איזה קושי, אז או שזה האישה. האובייקט הראשון זה האישה. כל מי שנשוי, אז ברוך השם, יש לו כבר את מי להאשים. מדוע? זה כשפעם הייתי בבעיה של שלום בית, אמרתי לה, בעל, למה אתה מאשים כל כך הרבה את אשתך? אז הוא אמר לי, זה כתוב בתורה. אבל כתוב בתורה? אמרתי לו, זה, אז תחדש לי, טוב, לא למדתי את כל התורה עוד. אמר לי, תראה, הקדוש ברוך הוא ברא את אדם, אתה יודע איזה שקט היה בעולם? היה רק את אדם, הכל לא היה בבעיה של שלום בית. ברא את חווה, תוך שעתיים מאז שהוא ברא, אתה הלכה, אכלה מעץ הדעת עובר, עד עתלה לו. כשהקדוש ברוך הוא שאל את אדם הראשון, למה אכלת מעץ הדעת? מה מיד הוא אמר לו? מה הוא אמר לו? האישה שנתת עמדי. אז הוא אומר, למדתי מאדם הראשון. קודם כל צריך להשיב אותה, זה ההתחלה, זה כל ההתחלות משאר השבים. אבל לפעמים יש אנשים עם בעיה. מה הבעיה שלהם? האישה שלהם יותר מדי טובה. הוא לא יכול להשיב אותה. אבל לכן האדם חכם. אז לא מאשימים את האישה. אז ברוך השם, יש. אפשר להשים את ההורים, את הילדים, את השכנים, את הבעל הבית. ואם הם בסדר ואני מסתדר איתם, אז נתניהו השם. אז הראש ממשלה, ואם נתניהו בסדר, אז הוא בא לא בסדר. ואם הוא בא בסדר, אז פוטין. יהודי ימצא. אין כזה דבר. ברוך השם, יש כמה מיליארד יש, 7 מיליארד אנשים בכדור הארץ. תמיד נמצא את מי להאשים. תמיד. האדם שהולך בדרך ההתמרמרות, בדרך הכעס, תמיד ימצא את מי להאשים. אומר, רבנו מלמד אותנו יסוד מאוד גדול. כשאתה עובר את המציאות הזאת של הקושי ושל הצמצום, שמה במקום הזה יש ניסיון לאדם, יש בחירה, יש נקודת צומת. לאיזה כיוון אני בוחר? ללכת. מהי הנקודת צומת? דבר אחד, אמרנו, זה הכעס, זה ההתמרמרות. הצד השני של הדברים זה לדעת מעת השם יצא הדבר וזה הכל לטובה. אם הקדוש ברוך הוא מעביר אותי צמצום, הקדוש ברוך הוא מעביר אותי איזשהו צער, אז בוודאי מעת השם וכל מה שהשם עושה הכל לטובה. אבל אתה רואה שזה הבעל הבית שלך, אתה רואה איך הוא מדבר אליך, איך הוא מתייחס אליך לא יפה. אולי,
האישה, הילדים, ההורים, לא משנה. אז צריך לדעת, גם כשזה בא על ידי אדם, זה הקדוש ברוך הוא. איך הגמרא אומרת? הרבה שליחים למקום. אז הרצון של הקדוש ברוך הוא מתלבש בתוך בני אדם. וזה, זה, כשאדם יודע את זה, זה נקרא בירור הדעת השלם באדם. כשאדם יודע את הנקודה הזאת, זה הדעת השלמה. איפה זה כתוב? לפי מוהר"ן, תורה ד'. כשאדם יודע שכל מאורעותיו הם לטובתו, כל מאורעותיו, ואין יוצא מן הכלל, אין שום יוצא מן הכלל בדבר הזה, אז אומר רבנו שם, וזאת הבחינה היא מעין עולם הבא. זה ההשגה שנשיג בעולם הבא. בעולם הבא, יבוא משיח צדקנו, אדם עולה למעלה. הדבר הראשון שמלמדים את האדם, מה מלמדים אותו? אתה עזבת את העולם הזה, הכעסת על זה, הקפדת על זה. מרים לאדם מיד, תראה איך הכל היה לטובה. כל מה שקרה זה הכל היה לטובה. איי, אבל אני רואה דברים. תשמע, אני לא אדם טיפש, אני רואה. יש פה קושיות, יש פה סתירות, יש פה דברים לא בסדר. במשפט אחד, במילה אחת, הקדוש ברוך הוא ישב לאדם את הכל. זה הכל, בסך הכל, משפט אחד שאנחנו לא יודעים. בשבוע שעבר, כמדומני שהזכרנו את זה, שכתוב בספרים, מה היה הניסיון של אברהם אבינו, שהוא אמר לה, שהקדוש ברוך הוא אמר לו, קח את יצחק ותעלה לעולה. הניסיון של אברהם אבינו, זה לא היה לעקוד את יצחק. אבל הקדוש ברוך הוא אומר, אברהם אבינו הוא כולו קודש קודשים. הוא כולו מסירות נפש לקדוש ברוך הוא. ברגע אחד הוא ממית את עצמו, מוסר את עצמו למיטה, ויעשה מה שהקדוש ברוך הוא יגיד לו. הניסיון של אברהם אבינו זה היה ניסיון אחר לגמרי. אז הרבי נתן כותב את זה בהלכות הלכות, פרי הארץ ועוד ספרים. שהניסיון של אברהם אבינו היה, שהקדוש ברוך הוא אמר לו, קח את יצחק ועלה לעולה. הוא אמר, איך יכול להיות שהקדוש ברוך הוא סותר את עצמו? הקדוש ברוך הוא הבטיח לי ואמר לי, ביצחק יקרא לך זרע, מיצחק יצא כל עם ישראל. לפני שיצחק יתחתן, אין לו ילדים, ויש לי הבטחה מפורשת מהקדוש ברוך הוא. עכשיו הקדוש ברוך הוא אומר לי, קח אותו ותעלהו לעולה. איזה סתירה יותר מפורשת מהדבר הזה? מה הקדוש ברוך הוא? מה הוא משנה את זה? מה הוא התחרט? מה... הקדוש ברוך הוא בן אדם, הוא סותר את עצמו. מלא, אנחנו כל 10 דקות אנחנו אומרים דברים הפוכים. זה בן אדם, אבל הקדוש ברוך הוא הבטיח לי, ביצחק יקרא לך זרע. כשאברהם עמד בניסיון וחזר, אז אומר, רש"י מביא את זה, זה מדרש. אומר, מה היה עומק הניסיון של אברהם אבינו, שכזה סתירה הוא שומע מהקדוש ברוך הוא, ולא להקשות שום קושייה על הקדוש ברוך הוא. אני לא יודע איך זה יכול להיות. אתה אמרת, ביצחק יקרא לך זרע, אמרת לתעלה או לעולה, לא מבין פה שום דבר, אבל אם ככה אתה עושה, אז זה מה שצריך להיות, ואני לא מבין כלום. אומר רבי נתן, ועוד ספרים, כל הניסיון של אברהם אבינו בעקדה, זה לא היה להקוד את יצחק. זה היה לא להקשות שום קושייה על הקדוש ברוך הוא. זה השורש של עבודת האמונה. השורש של עבודת האמונה, לכל אחד מאיתנו, כל הזמן יש את הניסיון הזה. צריך לדעת, כל יום יש לנו את הניסיון הזה. קורה לנו דברים לא נעימים, הניסיון שלנו זה לדעת, אף על פי שלא נעים לי, וקשה לי בדבר הזה, ובצמצום, ולא יודע, והכל בבית הפוך, גם זה לטובה. איך זה יכול להיות? גם אברהם אבינו לא ידע איך זה יכול להיות. איך אתה אמרת לי דברים סותרים, והוא שתק, אז אברהם אבינו, זה נקרא, שאברהם אבינו נקרא ראש המאמינים. הוא השורש של האמונה, זה הוא הכניס בנו, נתן לנו את הכוח הזה לשתוק לקושיות ולטענות שיש לנו בפנים כנגד ההנהגה של הקדוש ברוך הוא. איך יכול להיות שהדברים האלה קורים? כשאברהם אבינו חזר מהעקדה, אז הוא אמר לקדוש ברוך הוא, עשיתי מה שאמרת, אבל עכשיו הרהורי דברים. תרשה לי, בדרך של כבוד, לא בדרך של התמרמרות, תרשה לי להוציא החוצה את מה שיש לי בלב. אני לא מקשה עליך, אתה רק טוב, והכל לטובה. אבל מה רצית ממני? אמרת לי בהתחלה, ביצחק יקרא לך זרע. אחר כך אמרת לי, קח אותו לעולה, עלה או לעולה. אחר כך אמרת, תוריד אותו. מה זה פה? מה הולך פה? משחקים עם הבן אדם? אמר לו הקדוש ברוך הוא, מחילה. איזה משחק אתה רואה פה? אמרת לי, תשחט אותו, בסוף אתה מבטל את זה. רש"י מביא את זה, זה מדרש. מה הקדוש ברוך הוא אמר לו? אני אמרתי לך לשחוט את יצחק? מה אמרתי לך? קח את יצחק ועלה או תעלה אותו לעולה. העלית אותו על גבי המזבח לעולה, זה מה שאמרתי לך. בעולם לא אמרתי לך לשחוט את יצחק. כל הקושיות של אברהם אבינו, כל הקושי של הניסיון היה שאברהם הבין שהקדוש ברוך הוא אמר לו לשחוט, אבל הקדוש ברוך הוא מעולם לא אמר לו לשחוט. אמרתי לך לעלות, עכשיו תוריד אותו. זה כל מה שאמרתי לך.
פתאום במשפט אחד הקדוש ברוך הוא יישב לאברהם אבינו את כל הקושיות שהיו לו. אומר רבי נתן, שאדם יבוא למעלה, יגידו לו משפט אחד שיישב לאדם את כל הקושיות שיש לו בעולם הזה. כל הניסיונות שיש לנו בעולם הזה, כי אנחנו לא יודעים את המשפט הזה. שעוד לא התגלה לנו המשפט הזה. עכשיו יש לנו עבודה של להאמין שבאמת כל מה שהשם עושה, הכל שלם, הכל מדויק, הכל נכון, הכל רק לטובה, לטובה נצחית. ומשפט אחד, הקדוש ברוך הוא לא יגיד לנו תורות איך זה. נבוא למעלה, הקדוש ברוך הוא יגיד משפט אחד וכל אחד יראה איך הכל לטובה. אבל העבודה שלנו עכשיו זה להאמין שיש כזה משפט. זה, מה המשפט אצל אברהם אבינו? רש"י מביא את המשפט הזה. אמרתי לך לעלות ואחר כך להוריד. לא אמרתי לך מעולם לשחוט אותו. אתה לא הבנת את זה נכון, זה בעיה שלך, זה לא בעיה שלי. הקדוש ברוך הוא אמר לאברהם אבינו. אז אומר רבנו, השורש של עבודת האמונה של האדם זה מתחיל מהמקום הזה, מהנקודה הזאת. שאדם יודע, כמובן, זה לא קל. זה עבודת חיים, זה כל הזמן לעבוד על זה. זה לא עכשיו, אמרנו עצה וברגע אחד. זה לא כפתור שמדליקים מחבים. זה עבודה של כל החיים, כל פעם יותר להעמיק את זה בתוכנו, להשיב את זה ללב. עכשיו קרה דבר לא נעים, גם זה לטובה. ועוד ועוד. וכשאדם זוכה להתחבר עם המקום הזה, כשאדם זוכה, ככל שאדם זוכה יותר ויותר, אז כשאדם זוכה להתחבר עם הנקודה שהקדוש ברוך הוא עושה את הכל לטובה, אז אומר רבי נתן יסוד מאוד גדול. הוא אומר, קודם כל זה ודאי אמת. כי באמת השם עושה את הכל לטובה. ואז זה נקרא לב ישר. מה הכוונה? יש לב עקום, לב ישר. רבי נתן מלמד אותנו יסוד מאוד גדול. לב ישר זה נקרא שאדם זוכה יותר ויותר להתחבר עם הנקודה הזאת שכל מה שקורה הכל לטובה. עם כל הצער וכל הכאב וכל זה. ועל זה, על זה נאמר ולישר לב שמחה. וזה סוד השמחה של התם. למה התם זכה להיות בשמחה? כי היה לו לב ישר. כל ימי חייו הוא היה עובד על הנקודה הזאת. לכן הוא אמר לאשתו, אחד הדברים שאדם מאוד מגיע להרגשות מאוד לא טובות, זה שהוא רואה אנשים אחרים מצליחים. הוא אומר, תראה, אני והוא נכנסנו לישיבה ביחד, נכנסנו לעבודה ביחד, הוא היום כבר מיליונר, ואני בקושי מביא כמה גרושים הביתה, מביא את המשכורת הביתה, והוא אנחנו מחפר רבון, מה, איך מקבלים אותי בבית. והוא כבר גר בפנטאוס, איפה אני גר, או בישיבה. שתי חברים, נכנסנו ביחד לישיבה, הוא כבר גאון עולם, כבר כתב 10 ספרים. פוסק גדול, מקובל אלוקי, ואני בקושי עוד מתמודד עם האלף בית, אני מתמודד. זה כשאדם רואה את ההצלחות של האחר, אז האדם נופל בדעתו מהדבר הזה. ובאמת כל זה ראייה חיצונית של הדברים. קודם כל צריך להיות בדרך אמונה. אם השם עשה ככה, הכל לטובה. אבל באמת לאמיתה, זה בכלל, זה עיניים לא אמיתיות. מדוע זה עיניים לא אמיתיות? כי מה נקרא באמת הצלחה בעולם הזה? מה נקרא באמת עלייה בעולם הזה? זה לא מה שהעיניים שלנו רואות. מה שהעיניים שלנו רואות זה עיניים אחרות לגמרי. יש ראייה פנימית, יש ראייה חיצונית. האדם קודם כל הוא רואה ראייה חיצונית. מה זה ראייה חיצונית? אומר המדרש שבשעה שהקדוש ברוך הוא גזר על אדם הראשון לגרש אותו מגן עדן, הצעיר לדעת לא היה לו גוף. לאדם הראשון לא היה גוף. למה לא היה לו גוף? לא היה לו גוף של עולם העשייה. היה לו גוף של עולם היצירה, זה גוף רוחני, זה מקום אחר, אנחנו לא מבינים. גן עדן זה מקום אחר לגמרי. עכשיו הקדוש ברוך הוא אמר לו, לך, אתה יורד לעולם העשייה, אתה מגורש מגן עדן, אתה מגורש מהרוחניות הזאת. אז האדם הראשון אמר, אני חייב איזה גוף. אז הוא התחיל לחפש בכל הבריאה, בכל העולמות, לקחת איזה גוף. אמרו לו, מירה, לא רואה, אף אחד לא רצה לתת לו גוף. אמרו לו, אתה חטאת, אתה קלקלת את כל זה, לא רוצים לתת לך גוף. עד שלא היה, אמר המדרש, עד שלא היה ברירה לאדם הראשון, הוא בא לנחש ואמר לו, תשמע, אתה חייב לתת לי את הגוף שלך. למה? אתה גרמת לי את זה. הנחש אמר, בסדר, קח את הגוף שלי. אז עכשיו, איך שאנחנו נראים, זה הגוף של הנחש בגן עדן. אדם לפעמים עומד מול הראי, מסתרק ומתפעל, כמה שהוא יפה. אז בסדר, אתה יפה, באמת אתה יפה. רק תזכור שככה הנחש נראה בגן עדן, לפני החטא. אז אתה רואה נחש יפה. אז כל מה שאנחנו רואים זה רק נחשים. אז העיניים שלנו רואות, באמת, בעומק הדבר, זה אנחנו רואים רק חיצוניות. אנחנו בכלל לא רואים
את הפנימיות של העולם, את, את ההנהגה הפנימית האמיתית. זה נקרא ראייה פנימית. ראייה פנימית, קשה מאוד מאוד להשיג את הראייה הפנימית. להבין מה באמת קורה, אז עכשיו יש לנו עיניים של הנחש, זה עיניים של חיצוניות. מה באמת קורה? אנחנו בכלל לא מבינים מה קורה באמת. כל מה הכל זה רק נדמה. כל העולם זה נדמה. זה יש הרבה דמיונות בעולם. והעיניים שלנו רואות את זה, ממש רואות את זה, אין ספק, זה האמת. ואף על פי כן זה לא האמת. זה בכלל עניין אחר לגמרי. כדי לזכות לעיניים הפנימיות, לראייה הפנימית, אומר רבנו, אז זה העצה שאדם ידון כל דבר לטובה. אתה קורא לך כזה דבר, צער כזה, עברת כזה מקרה, ללכת חזק עם הנקודה הזאת. אז אומר רבנו כך, דבר ראשון, זה נקרא, שאדם מתחבר עם הנקודה הזאת, שהכל לטובה, אז הכל מה שעובר עליי ועל הכלל, הכל לטובה, וכל זה בעצם מצמיח בכלל מציאות אחרת לגמרי. זה מצמיח את הגאולה. כל המאורעות האלה, אומר אחד הגדולי המקובלים, הלשם, אומר, כל המאורעות שאתם רואים בעולם הזה, כולל כל הירידות, כולל כל העבירות, כולל כל הצער, כולל הכל, כל הבלגן שקורה, זה בדיוק הדרך של הקדוש ברוך הוא להצמיח את הגאולה. איך זה יכול להיות? זה אחד הדברים שאנחנו לא מבינים. זה מהדברים שאנחנו לא מבינים. אבל כשאנחנו מתחברים עם הנקודה הזאת שהכל לטובה, אז לאט לאט אמרנו דבר ראשון, אדם מקבל לב ישר. ושאדם יש לו לב ישר, אומר דוד המלך, הוא לישרי לב שמחה. לישרי לב שמחה. כשאדם יש לו לב עקום, זה נקרא לב מעוקל, רבנו קורא לזה, מעוקל זה אותיות המלך. כשאדם יש לו את הלב המבולבל הזה, האדם לא יכול בשום פנים ואופן להגיע לשמחה. האדם מאבד, כשאדם הולך עם טרוניה, עם כעס, עם הקפדות, האדם מאבד את האוצר הכי גדול בעולם הזה. מהו האוצר הכי גדול בעולם הזה? כשאדם זוכה לשמחה. זה האוצר הכי גדול. מי שרוצה להיות עשיר גדול, כשאדם יהיה בשמחה. כשאדם זוכה לשמחה, הוא העשיר הכי גדול בעולם. ואדם יכול להיות לו מחצי מיליארד דולר, כמו שסיפרנו פעם, שאדם, שמענו על איזה יהודי, קראנו אותו מרחוק קצת, איזה יהודי, יש לו חצי מיליארד דולר, והוא בעולם הזה, יש לו בבית, באמת, בבית יש לו ברזים מזהב, ככה זה, יש לו כך הרבה כסף. יש לו מרצדס, BMW, כמה דירות פה בצפון תל אביב, והיה איזה ידיד שלנו שהיה אצלו, קרו משפחה שלו, בא לבקש ממנו צדקה לישיבה, ברוך השם, אחרי זה שעה וחצי, שהוא הסביר לו מה זה הישיבה, נותן לו 180 שקל. אז כשסיפר לי את זה, אמרתי, ממש הייתי בצער עצום. אז קרה לו איזה מקרה, היהודי הזה היום, הוא חי בגיהנום. עכשיו הוא חי בגיהנום. למה? קרה לו איזה מקרה, לא כל כך משנה, קרה לו איזה מקרה. כל היום הוא רק בעצבות ובדיכאונות ובחרדות. כשהקרוב משפחה שלו סיפר לי את זה, אמרתי לו, אתה יודע איזה חידוש גדול אני לומד מהסיפור שלך? שבגיהנום, יש מקומות בגיהנום, יש שם ברזים מזהב, ומחכה לאדם בחוץ, מחוץ מהבית שלו בגיהנום, מחכה לו מרצדס ו-BMW, והוא בגיהנום. אפשר לנהוג על מרצדס ששווה מיליון שקל ולהיות בגיהנום. רגע, מה זה? איך זה יכול להיות? בגיהנום יש מרצדס? כן, יש, לפעמים יש מצב שכאדם היה רגיל בעולם הזה למרצדס, אז נותנים לו את זה גם בגיהנום. אבל הוא בגיהנום. מדוע? אומר רבנו דבר מאוד עמוק. רבנו אומר, הגן עדן זה שמחת הלב. הגיהנום זה כל החרדות, הייאוש, העצבות, הדיכאונות, כל מה שעובר לאדם בתוך הנפש, זה נקרא הגיהנום. לא צריך עכשיו לעשות משהו חדש. אפשר להיות בבית ששווה מיליון דולר, לא כל הבית שווה, חדר אחד שם שווה מיליון דולר, ולהיות בתוך הגיהנום. יש כזה דבר. כי הגיהנום זה מצב הנפש, שאדם בחרדות, אדם בייאוש, אדם בעצבות, אדם בדיכאונות, מה יעזור לו? מה יעזור לו עכשיו כל הכסף שבעולם? לכן הגיהנום זה בתוך הלב והגן עדן זה בתוך הלב. אבל אומר את זה בשיחות הר"ן, שאדם זוכה ללב ישר, אדם זוכה ללב ישר, אז האדם זוכה להיות פה בעולם הזה בגן עדן. להגיע לישרי לב שמחה, אז הבן אומר, היסוד של הדבר הזה זה קודם כל שאדם יודע ומחבר את עצמו עם הנקודה הזאת להסתכל איך הכל לטובה. זה עבודת חיים, זה לא ביום אחד, זה כל הזמן אדם צריך לעבוד על הנקודה הזאת. כשאדם זוכה לזה, אז הוא זוכה לגן עדן, פה בעולם הזה, זה נקודה אחת. דבר נוסף, הבן אומר לנו דבר מאוד גדול. כשאתה זוכה לנקודה הזאת, אתה זוכה להתחבר עם מקום יותר גבוה מהחוכמה.
על ידי זה, שאדם זוכה לראות שהכל לטובה, אדם זוכה להתחבר עם המקום שנקרא אור הגנוז, הכתר. מדוע? מדוע? שיש לב ישר, זה סוד בקבלה. שיש לאדם לב ישר, הלב שלו, כל דבר ישר בקבלה, מסתבר שהוא מתחבר עם המקום הגבוה. הוא עולה למקום רוחני מאוד גבוה, הנפש של האדם עולה למקום רוחני מאוד גבוה, וממשיכה על האדם עצמו שפע כזה, שכל ודעת והבנות ואמונה, במקום הרבה יותר גבוה מהשכל שלו. זה סוד בקבלה. זה איפה אנחנו לומדים את זה? זה סוד הלולב. למה הלולב הוא כזה ישר וגבוה? כולם, תשימו לב, מי שהיה בשוק ארבעת המינים, רואה כולם לוקחים הלולב, מעמידים אותו לראות שהלולב יהיה כמה שיותר ישר. מה אכפת לך עכשיו? טיפה טיפה עקום, מי רואה? אף אחד לא רואה את זה בכלל. צריך לראות את זה בזכוכית מגדלת שיש לו קצת עקמומיות. אומר למוכר, לא קונה כזה לולב, תביא לי לולב הכי ישר. אבל באמת, למה כולם רוצים? למה כולם רוצים לולב ישר? צריך לדעת, אם אתם רואים יהודים שתמיד רוצים משהו, אפילו שהם לא יודעים, יש בדבר סוד. אומר רבנו אריה הקדוש, למה צהלה, הלולב זה הלב. זה סוד הלב, לא לב, לולב. זה סוד שיש לאדם, לא לב. אז זה סוד הלב. אז הלולב זה סוד הלב הישר. לכן אנחנו מרימים את הלולב למעלה. כשאנחנו מרימים את הלולב למעלה, אתם יודעים לאן אנחנו עולים? עולים לסוד הכתר העליון. למדנו את זה בסוכות. זה נקרא, עולים לסעודה של לוויתן שיהיה לעתיד לבוא. ככה כל זה כתוב בספרים הקדושים. עולים למקומות נוראים מאוד. אז אומר רבנו, ככל שלאדם יש לב יותר ישר, יש לו כל הזמן לולב ביד. זה סוד הלולב. הוא עולה עם הלב הזה, הוא עולה למקום מאוד גבוה, וזוכה להשיג מסוד הכתר. ואת זה התם ידע. לכן התם אמר לאשתו, מה את אומרת? הם יותר מוצלחים ממני? ודאי שאת צודקת, הם הרבה יותר מוצלחים ממני. אבל הוא זכה לראות את הראייה הפנימית. הוא למד לא להתפעל, לא להתרשם מההצלחות החיצוניות של העולם הזה. הכל זה חיצוני. התם, בזכות העבודה שלו, הוא זכה להתחבר עם הנקודה הפנימית. הוא הבין שהאמת של העולם זה לא מה שאנחנו רואים, זה סוד הנשמות. האם הנשמה, אדם הולך עם הנשמה שלו בדרך הנכונה, אז הוא באמת מצליח. וכשאדם הולך עם הנשמה שלו בדרך לא נכונה, אז יכול להיות מרצדס, יכול להיות ראש ממשלה, יכול להיות סגן ראש ממשלה, יכול להיות לו כל ההצלחות שבעולם, ואין לו כלום. שום דבר אין לו באמת. את זה התם זכה להשיג. זה ההתחברות של התם, עם המקום הזה, עם המקום הגבוה בסוד הכתר. אז זה הנקודה השנייה. הנקודה השנייה של דרכי התם, זה שהתם זכה להשיג איך להסתכל, איך להסתכל על העולם. דבר נוסף, עוד נקודות. עכשיו אנחנו קצת מדברים על העצות, על הדרכים של התם. התם לא רק שדן את הקדוש ברוך הוא לקף זכות, ואמר על כל דבר, הכל מת השם והכל לטובה. אתם ידע עוד דבר. אתם ידע שהאדם בעולם הזה וכל אדם בעולם הזה, מהגדול ביותר עד הקטן ביותר, כל אדם יש לנו מה לתקן. לא סתם באנו לעולם. הקדוש ברוך הוא שלח אותנו לעולם, את כל אחד מאיתנו, לעבור פה איזשהו תיקון. יכול להיות במידות, יכול להיות בתאוות, יכול להיות בכל מיני בחינות. לכל אדם יש תיקון. והעבודה שלנו זה כל פעם להתבונן מה אנחנו צריכים לתקן. וכשהאדם עובר עליו איזושהי מציאות מסוימת, או גם בלי שיעבור עליו, הוא מבקש מהקדוש ברוך הוא, תעזור לי לדעת מה אני צריך לתקן. כשאדם יודע את הנקודה הזאת ומבין שהקדוש ברוך הוא מנהיג אותו, את מאורעות החיים שלו, את כל המהלכים שקורים איתו, שהקדוש ברוך הוא מנהיג אותנו בדרך כזאת, כדי לעזור לנו לעבוד על עצמנו, לתקן את עצמנו. ויש לי מה לתקן, כי אדם שלם, אז הוא כבר לקחו אותו. אז הוא לא צריך להיות פה, הוא כבר עולה לגן עדן. פה אנחנו, זה עולם העבודה, באנו לעולם בשביל לתקן. כשאדם יודע את הנקודה הזאת, אז זה, אומר רבנו, זה הנקודה השלישית של התם. התם תמיד אמר לאשתו, אני לא מוצלח. אני לא מוצלח, אז הקדוש ברוך הוא יודע למה אני לא מוצלח. כנראה שאני, כדי לתקן את מה שאני צריך לתקן, אני צריך להיות לא מוצלח. ואם הייתי מוצלח, לא הייתי יכול לתקן את מה שאני צריך לתקן. דוגמה, איך זה יכול להיות שלא מוצלח יעזור לי לתקן? ניתן דוגמה לדבר כדי להבין את זה קצת, הלכה למעשה. יכול להיות שזה כמעט לא מצוי אצלנו, בדור שלנו, אבל פעם היה כזה דבר. היה יהודי שבא לעולם הזה לתקן את מידת הגאווה.
אבל בדור שלנו אין גאווה, אף אחד לא צריך לתקן את מידת הגאווה. אנחנו מתוקנים במידת הגאווה. זה דור מתוקן במידת הגאווה. אף אחד מאיתנו לא מתגאה, ברוך השם. אבל כשאדם יש לו גאווה, כשיש לו גאווה, וזה הוא בא לתקן. אחד הדברים שהוא בא לתקן זה מידת הגאווה. אם הקדוש ברוך הוא יעזור לו להגיע להצלחות בעולם הזה, מה יקרה? הרי הוא בעל גאווה. אז מה הבעל גאווה? מאיפה הבעל גאווה חי וניזון? הגאווה שלו, מאיפה היא מקבלת את החיות שלה וגדלה עוד ועוד? מההצלחות שיש לו בעולם הזה. אז לפעמים ההצלחה שיהיה לאדם בעולם הזה, זה לא רק שזה לא יעזור לו לתיקון שלו, נהפוך הוא. זה רק יגביר את הקלקול. זה יגביר את הקלקול. אם אדם, זה כלל גדול מאוד, אם אדם רואה הרבה פעמים, באים מספרים לי, אתה יודע, אני מרגיש שאני כישלון גדול. בדרך כלל, אם אדם מרגיש ככה, תדע לך, משמיים מרמזים לך. אתה צריך לעבוד על נקודת הגאווה. עכשיו, באמת לא צריך להתבייש. כי אמרנו קודם, בלשון סגיד נאור, שבדור שלנו אין מי שצריך לעבוד על הגאווה, אז אין בדור שלנו מי שלא צריך לעבוד על זה. אין כזה דבר. זה דור שבא לתקן את הגאווה. אחד הדברים הראשונים שבאנו לתקן זה מידת הגאווה. אז לכן צריך לדעת, אם פתאום ספקתי איזה ביזיון, נכשלתי באיזה דבר, צריך לדעת, זה טובה נצחית ונפלאה מאוד הדבר הזה, שאני עובר את הדבר הזה. למה? כי זה יעזור לי לבוא לתיקון עמידת הגאווה. הנה, ראיתי, אני לא הכי מוצלח בעולם. עד הרגע הזה חשבתי. כשאדם מבין את זה ומסתכל, מתחיל להבין שהדברים שקורים לו, זה כדי לעזור לו להגיע לתיקון שלו, זה היה הנקודה השלישית של התם. ולכן הוא ידע, הגיע למדרגה כזאת, שאדם, אתם ידע לשמח מהכישלונות שלו. לכן אשתו אומרת לו, מה אתה שמח? אז אתה עושה את הנעליים הכי גרועות בעיר. כולם סדלרים יותר טובים ממך. ואתה שמח כאילו אתה מספר אחד. הוא הבין, אתם הבין, שהכישלון שלי זה ההצלחה האמיתית שלי. למה? כי כך הקדוש ברוך הוא עשה. ואם הקדוש ברוך הוא עשה לי כזה דבר, זה ההצלחה האמיתית שלי. זה הנקודה השלישית של אתם. הנקודה השלישית של אתם שהוא הבין, באתי לעולם לתקן, וכל מה שקורה לי זה עזרה להגיע, עזרה בשבילי להגיע לתיקון שלי. זו הנקודה השלישית. הנקודה הרביעית של הטעם, זה יסוד מאוד גדול. יסוד מאוד גדול, אנחנו נתחיל לדבר על הנקודה הזאת. הטעם יודע שהוא לא יודע איך להנהיג את עצמו נכון. העולם זה לא שאדם עכשיו ילמד, הוא ילך לאיזה טיפול, סדנה, ילמד באוניברסיטה, והוא ידע איך להניק את החיים שלו. החיים באמת, ההתמודדויות בחיים, הם הרבה יותר עמוקים ברובדים, הרבה יותר עמוקים ממה שאנחנו יכולים לדעת. אחד הדרכים, זה כתוב בהרבה מאוד מקומות, בזוהר, במאות מקומות, ועוד ועוד בספרים. אחד הדרכים שהקדוש ברוך הוא נתן לנו עזרה בדבר הזה למצוא את הדרך הנכונה, זה נקרא המושג שנקרא הצדיק. הצדיק זה נשמה שהקדוש ברוך הוא שלח לעולם כדי לעזור לנו לברר את הדרך הנכונה. לכן הרמח"ל אומר משל הדבר, זה נקרא גן המבוכים. אז הרמח"ל אומר שפעם היה מלך שהיה לו גן שהיו שם מבוכים. זה היה שבילים שלא רואים את כל הגן, שאדם בתוך השביל הוא לא רואה את כל הגן. והוא צריך להביא, המשימה להגיע למרכז הגן, ומאוד מאוד קשה להגיע למרכז הגן. הדרכים שם מאוד, מאוד מפותלות, מאוד מטעות, מאוד מבלבלות. אומר הרמח"ל, במרכז הגן יש מגדל גבוה. והיו אנשים שהגיעו למרכז הגן, עלו על המגדל, אומר, אתה נמצא עכשיו בתוך המבוכים. תסתכל ותתחבר עם האדם על המגדל. האדם על המגדל רואה את הכל, הוא רואה מלמעלה. מדוע הוא רואה? כי הוא עבר את כל זה. הוא עבר את כל זה והגיע למרכז של הגן, ברגע שאתה תתחבר איתו, ברגע שתתחבר איתו, הוא מלמעלה רואה את כל השבילים, הוא רואה איפה אתה יכול איתו ואיפה לא. ברגע שאתה מתחבר איתו, הוא יעזור לך בדרך הכי קצרה והכי קלה להגיע למרכז הגן. זה משל. הנמשל זה סוד הצדיק. יש נשמות, שיש בזה הרבה הרבה סודות בדבר הזה, זה כתוב בכתבי רבנו ארי, שיש נשמות שהקדוש ברוך הוא בחר אותם. למה? לעתיד לבוא נבין למה. משה רבנו, דוד המלך, רבי שמעון בר יוחאי, כל הצדיקים הגדולים שהיה לעם ישראל במשך הדורות, והם בעצם מורי דרך. הם מלמדים אותנו ברוחניות.
בחיי הנפש שלנו, לבוא לדרך האמיתית, להגיע לתיקון האמיתי שלנו, הקדוש ברוך הוא שלח את הנשמות האלה כדי שיסדריכו אותנו, יעזרו לנו ללכת ולפלס ולמצוא את הדרך הנכונה שלנו. כשאדם יתחבר עם הצדיק, ברגע שאדם יתחבר עם הצדיק, מה שלא יעבור עליו, הכל יהיה לטובה, והוא יגיע למרכז הגן. מדוע? כי הצדיק מדריך אותך להגיע למרכז הגן. בינתיים אתה רואה, רגע, אבל אני בעצם, אני רואה שם, אני יודע שמרכז הגן שם, פתאום אני רואה שמוליכים אותי הפוך, אני מתרחק. זה נדמה לך שאתה מתרחק, אתה עושה עכשיו סיבוב, ועוד מעט אתה תחזור למרכז הגן. הסיבובים האלה בחיים, שאדם עובר בחיים, אף אחד לא יכול להבין את הסוד הזה. זה סוד, הסיבובים בחיים. לפעמים הקדוש ברוך הוא זורק את הבן אדם למרחקים, שולח אותו לטיבט, שולח אותו לנפאל, לפנמה, לכל מיני מקומות בעולם שולח אותו, וכל זה זה סיבוב שדווקא דרך הסיבוב הזה אדם מתקרב לקדוש ברוך הוא, יגיע לאמת, אי אפשר לדעת את זה. וזה, זה, זה, הכל זה סודות, זה הכל פלאים מה שעובר על האדם. לפני כמה זמן סיפר לי ידיד שלי, אומר לי, אתה יודע איפה אני קיבלתי את הערעורי תשובה? אמרתי לו, איפה? אומר, הייתי, הוא לא, מצד הלשון, לא נגדיר את זה בדיוק. אומר, הייתי בפריז, באחד המקומות הכי בעייתיים בפריז, וזהו, מספיק, לא צריך להגיד יותר מזה. אומר, שמה הייתי שומר במקום הזה. אומר, שמה, בשמירה, ששמרתי שמה, התחלתי לקרוא תהילים. לקרוא תהילים במקום הזה, בכלל יש ספק בהלכה, מותר לקרוא שם תהילים. לא שם מקום בעייתי, שמה. ומשמה, ברור השם, היום הוא בכלל במקום אחר לגמרי. הקדוש ברוך הוא הביא אותו למקום הזה כדי, זה סוד. לכן אנחנו לא יודעים איך הדרכים של החיים. ברגע שאדם זוכה להתקשר עם הצדיק, לחבר את הדעת שלו עם הצדיק, הצדיק לאט לאט יוליך אותו, ולצדיקים יש כוח, יש כוח גדול. הם מנהיגים את העולם, הם המלאכים האמיתיים. כל המלאכים, כל הראשים, ראשי ממשלה זה סתם, זה כזה מין תיאטרון כזה. זה מעין בובות כאלה. לב מלאכים ורוזנים ביד השם. הגמרא אומרת, מן מלכי, מי מולך? רבנן, חכמים. חכמי התורה, הצדיקים האמיתיים, הם באמת, הם בעצם מנהיגים את כל העולם. רבנו פעם סיפר שבראש השנה היה שאלה בשמיים את מי למנות להיות מלך באיזה מדינה. אז שאלו אותו, אמרו לו, מי אתה אומר? למנות את זה או למנות את זה? אז באותו מדינה, בכלל, אותו מדינה, אף אחד במדינה הזו בכלל לא מכיר את רבנו. והוא לא יודע שבעצם רבנו מינה שם את המלך. אז הצדיקים הם מנהיגים בהסתרה, בעלמה, הם באמת מנהיגים את כל העולם. כשאנחנו זוכים להתחבר עם הצדיקים האמיתיים, אז אנחנו זוכים ללכת בדרך התיקון שלנו. רבנו אומר, רבנו גילה לנו, זה תורה וליקוטי מוהר"ן והרבה שיחות, שרבנו אומר שהוא קיבל את התפקיד לעזור לנשמות ישראל עד בעת משיח צדקנו להגיע לתיקון שלהם. ברגע שאנחנו מחוברים עם רבנו, אומר רבי נתן בליקוטי הלכות, שכל עוד האדם משתדל ללכת בדרך של הצדיק. מה זה ללכת בדרך של הצדיק? משתדל ללמוד את הדעת של הצדיק, את השכל. איך להסתכל על הדברים בהבנה, במשקפיים של הצדיק. להתחיל ללמוד, להסתכל על החיים שלנו, לא לפי השכל שלנו, אלא לפי השכל של הצדיק. ואחר כך להשתדל לקיים את העצות, הלכה למעשה של הצדיק. להרגיש בפנימיות הלב, שאנחנו באמת מחוברים עם המקום הזה, מחוברים עם הדרך הזאת, מחוברים איתו. כשאדם יש לו את הבחינות האלה, זה נקרא שאדם הוא מקושר עם הצדיק, הולך בדרך של הצדיק. זה הבנה, עצות והתחברות נפשית. אומר רבי נתן מליקוטי הלכות, ברגע שאדם נמצא במקום הזה, צריך לדעת, לא משנה מה יעבור על האדם, ככה אומר, וגם אם חס ושלום הוא נופל עכשיו לאבונות גדולים, אם גם שם יהיה מחובר עם הצדיק, רבי נתן אומר, הכל יתהפך לטובתו הנצחית, הכל יתהפך לטובתו הנצחית, והצדיק יהפוך את האבונות שלו להיות כלים לקבל אור אין סוף. ככה אומר רבי נתן, בליקוטי הלכות. אפילו את האבונות של האדם, הצדיק יש לו כזה כוח, לקחת את כל האבונות של האדם, להפוך אותם להיות בכלל מצוות, זכויות. איך זה יכול להיות? עוד קושיה. גם זה קושיה. אז בשבוע שעבר, כשהיינו אצל הרב, שהרב ברלנד שליטה, אז הוא אמר חידוש תורה מאוד יפה, דבר תורה מאוד יפה. הוא אמר שכתוב, יש משנה במסכת תענית, כתוב שם, לא היו ימים טובים לישראל, כתוב באב ביום הכיפורים. ומה היו עושים?
בנות ישראל היו יוצאות לרקוד בקרמים. אז הרב אמר, והיו באים בחורים, היה יום של שידוכים. אמר, בט"ו באב יוצאים לרקוד בקרמים, זה אני יכול להבין. בסדר, ט"ו באב, יום הכיפורים, מי שמע עכשיו, איפה נשמע כזה דבר ביום הכיפורים? בחורות הולכות לרקוד בקרמים, ולא רק זה, באים הבחורים, יש שם שידוכים. זה יום של תשובה, זה יום של תפילת מנחה, נעילה, צום. עכשיו, מה הולכים לרקוד ביום הכיפורים? מי הולך לרקוד ביום הכיפורים? זה כתוב במשנה, במסכת תענית. באמת קושייה גדולה הדבר הזה. איך היו עושים ריקודים ביום הכיפורים? אז זה אומר שכתוב בגמרא, שבבית המקדש, שהיה בית המקדש, בית המקדש השני, הגמרא אומרת, היו תולים בבית המקדש לשון חוט אדום, והיו רואים, אם היה כהן גדול צדיק, ועם ישראל היה חוזר בתשובה, בתוך יום הכיפורים היו רואים איך החוט האדום הופך להיות חוט לבן. הוא מלבין. ואז היו יודעים שהקדוש ברוך הוא סלח לארונות ישראל. אז יש גמרא שאומרת, זה גמרא בירושלמי, כותב, הגמרא אומרת שבהתחלה, בתחילת בית המקדש השני, אז החוט האדום הזה לא היה בבית המקדש. אתם יודעים איפה הוא היה? בכל בית ובית בעם ישראל היו תולים. היה ערב יום כיפור, עושים סעודה מפסקת, בבית תולים חוט אדום. אומר, בתקופת שמעון הצדיק, שמעון הצדיק היה כזה צדיק, אחרי קוראים לו שמעון הצדיק, היה כזה צדיק, עד הבוקר כל החוטים היו הופכים להיות לבנים. כל אחד היה רואה אצלו בבית, היו מתפלים, תפילת, כל נדרי, מעריב, כולם עושים תשובה, אנחנו עוד לא יודעים, החוט אדום, עכשיו נכנס יום כיפורים, הוא אדום. היו לכם לישון, קמים בבוקר, כולם צוחקים ושמחים. למה? כל החוטים בעם ישראל היו נהיים לבנים. אז הרב אמר, לא, עכשיו כל החוטים לבנים, אז מה עכשיו יכול להתפלל? לחזור בתשובה? לא. אז כשהקדוש ברוך הוא סולח לכל ההבנות, מה צריך לעשות? לרקוד. זהו, זה מה שנשאר, זה רק לרקוד. אז היו יוצאים הבחורות, לובשים בגדים לבנים, יוצאים לקרמים ורוקדים. וככה זה יהיה, כשכל פעם שהקדוש ברוך הוא סולח, אז צריך לרקוד. ניגונים וריקודים זה ביום שסולחים, ברגע שסולחים לעם ישראל על העוונות. אז אמר, זה תירוץ נפלא מאוד על המשנה הזאת. לכן היו יוצאים לרקוד, גם ביום הכיפורים, היו יוצאים לרקוד, זה רק היה בתקופת שמעון הצדיק. כל זה תירץ את הגמרא. אז אמר דבר נפלא, אמר, כל אדם שקשור עם הצדיק האמת, בכל רגע ורגע הצדיק הופך את העוונות שלו לזכויות. כל רגע יש לנו חוטים, חוטים בבית, אפילו אם לא ראינו את זה, אבל יש שם חוטים. אם היית באומן, אתה אומר, אני מקשר את עצמי, משתדל קצת לעשות התבודדות, להתחזק קצת בשיחות חברים, שיחות אמונה, אז יש לך חוט בבית, אז החוט הזה בדרך כלל הוא לבן, אבל לפעמים עושים טעויות. קורה, אנחנו בני אדם, פה נכשלים, פה זה, כך עובר עלינו מה שעובר עלינו, אז החוט נהיה אדום. אדם אומר, אני מקשר את עצמי, עושה איזה עצה של הצדיק, החוט חוזר להיות לבן. אם היינו רואים את החוטים, אז היינו רואים איך החוט שלנו, כל רגע שאדם מקושר עם הצדיק, כל פעם שהחוט הופך להיות אדום, עובר 10 דקות והוא חוזר להיות לבד. היצר הרע אומר, עם ברסלב אני לא מסתדר. אני רוצה להפיל אותה, רוצה להכשיל אותה. כל שנייה, הכל מתהפך לטובה. אז זה הסוד של ההתקשרות עם הצדיק. וזה רואים, הלכה למעשה, שמעון הצדיק, הכהן הגדול, היה נכנס לקודש הקודשים, היה מקטיר קטורת, היה הופך את כל ישראל, כל אבונות ישראל, היה הופך למצוות, לזכויות. זה הגמרא אומרת. אז רואים מפה שהכוח של הצדיק זה להפוך את האבונות ישראל לזכויות. וזה הטעם ידע. זה גם רבנו אומר את זה בהמשך הסיפור, שאדם ידע, אני לבד לא יכול להסתדר פה. בעולם הזה אני לא יכול להסתדר. הטעם יודע, ראש השנה אני חייב לנסוע לאומן. מה, אני חייב להגיד, הרי אני מקשר את עצמי. אבל המיטות לא נוחות באומן. ואני לא יודע, הרוחות, והדרכים, וטלטולי דרכים. בסדר, נכון, אתה צודק. המיטות לא נוחות באומן. זה נדיר מאוד למצוא מיטות נוחות באומן. וגם הרוחות, והכל טוב ויפה. אבל זכית לנסוע לצדיק, אתה מקושר עכשיו עם שמעון הצדיק שבקודש הקודשים. וכתוב בספרים הקדושים, שצדיק האמת הוא כל הזמן בקודש הקודשים. הרב מקומרנה אומר, דבר נורא מאוד. הרבי מקומרנו כותב את זה לרבנו ארי, שהיה אחד מצדיקי האמת. זה אומר שהקדושה, כך הוא אומר, שהקדושה של רבנו ארי במעשה החול שלו, שהיה עושה דברים של חול, היה יותר גדולה פי אלף, ככה לשון שלו, פי 1,000 אלפים מקדושת הכהן הגדול ביום הכיפורים בקודש הקודשים. כי הצדיק האמת נקרא שהוא כל הזמן בקודש הקודשים, ובמצד המדרגה הרוחנית שלו, וכל הזמן מחפר עוונות ישראל.
אז זה ידע, זה הטעם ידע את זה. הטעם ידע את הנקודה הזאת, שהוא ידע את זה, איך שהיה מגיע חודש שלול, ראש חודש שלול, היה כל נקרטיס לאומן. זה כתוב בהמשך הסיפור, זה כתוב שהוא נסע כל, הוא כל שנה נסע לאומן, הטעם. אז כשאדם מתחבר עם הדרך, עם ההבנה, עם הדעת, אחד הדברים החשובים שנקרא להתחבר עם הצדיק זה עם הדעת שלו. איך להסתכל, איך להסתכל על העולם. ורבנו אמר, רבנו גילה לנו, שאף פעם אדם לא יכול להגיד, הבנתי את רבי נחמן מברסלב. זהו, ברוך השם, אני חסיד ברסלב, הבנתי. רבנו אומר, בחיים מאורן, אני סוד, וגם כשאני מגלה את הסוד הזה, אני נשאר סוד. מה הכוונה? רבנו היה לו לשונות מיוחדים. אז רבנו מגלה לנו את הדבר הזה, שאומר, רבנו אומר, גם אם הבנת, הבנה אמיתית, תדע לך שיש עוד אין סוף להבין. עוד אין סוף רובדים, עוד אין סוף נקודות, להעמיק בתוכנו. וכל זה, בהתחברות והתקשרות עם הצדיק, אדם זוכה ללכת בדרכי הטעם. ואז האדם זוכה שיהיה לו שכל פשוט. שכל פשוט. כי התכלית זה לזכות לשכל פשוט. החכם רצה כל הזמן להיות חכם. הטעם רצה שיהיה לו שכל פשוט. מה זה שכל פשוט? פשוט זה מהמילה מופשט, להפשיט את העולם הזה, להתבונן בעולם הזה ממקום של הפשטה. מה זה ממקום של הפשטה? כמו שאמרנו קודם, מה שאנחנו רואים בעיניים שלנו, זה נקרא לבושי הנחש, זה ראייה חיצונית, זה הכל עטייה, זה הכל דמיון. העולם הזה, מה שאנחנו רואים, שאנחנו מוכנים להישבע, זה האמת לאמיתה, זה דמיון. כשאדם זוכה ללכת בדרכי הטעם, לאט לאט הוא זוכה להשיג, להשיג את השכל הפשוט, השכל שמפשיט את לבושי השקר והדמיון של העולם הזה, ולראות את הנקודה האמיתית, לראות שהעולם הזה זה עולם של נשמות, זה הכל רוחניות, כל מה שקורה, זה הכל הנהגה של הקדוש ברוך הוא, הכל זה מלכות של השם, להתחבר בנקודה מאוד פנימית עם המלכות של השם, להבין שזה לא מה שהעיניים שלנו רואות. אברהם אבינו בפרשת השבוע אומר לאליעזר, אומר לאליעזר, אליעזר, עבדי היקר, הגיע הזמן לחפש אישה ליצחק. אני רוצה לחפש לה אישה טובה. אליעזר אמר לו, אדוני אברהם, מה שתגיד לי, אני עושה. אמר, תשמע, לך לחרן. יש שם קרובי משפחה שלי. דודים, בני דודים רחוקים שלי. מי זה, איך קוראים להם, שאל אותו אליעזר? בטואל, יש לו איזה בן, שבבניק, לבד. בעייתי קצת על לבד הזה. לך לשמה. תיקח את אחות של לבן לאישה, את הבת של בטואל תיקח לאישה. אומר המדרש, אליעזר לא הבין לך מה אברהם אבינו רוצה ממנו. אומר, אתה יודע איזה, מה זה הבית של בטואל היה? אז זה רק הקדוש אומר, כל התומה והעבודה זרה והכישוף וכל התומות של העולם היה בבית הזה. זה היה ראש הכומר הכי גדול של העבודה זרה וכוחות התומה היה בטואל. אומר, אליעזר, היה לו קושייה עצומה לאברהם אבינו. אמרת, לאן אתה שולח אותי? אתה יצחק, אליעזר אומר, אני יודע, באמת, אני ראיתי, אני גדע, אני ראיתי את יצחק מהרגע שהוא נולד. באמת יצחק זה קודש הקודשים. זה הצדיק הכי גדול בעולם, יצחק. אתה שולח אותי, תמיד, זה כמו שהיום, אחד הרבנים הכי גדולים בזה, ישלח את המשמש שלהם, יגיד להם, תשמע, תיסע לאיזה, לנשיא איראן, תחפש שמה, אחד מהבנות של נשיא איראן, בוא תגייר אותה ותביא אותה. אני רוצה קלה לבת שלי. אדם מסתכל מה זה, שיגעון, מי עושה כזה דבר? מי עושה כזה דבר? יותר מזה, חז"ל אומרים, לאליעזר בעצמו הייתה בת. אתה יודע איפה הבת של אליעזר נולדה? אתה יודע מי הייתה המורה של הבת של אליעזר? מי הייתה המורה שלה? שרה אמנו. יש בית ספר אוהל שרה. היא לא הייתה בבית ספר אוהל שרה, היא הייתה באמת באוהל של שרה. הבת של אליעזר הייתה באוהל של שרה אמנו. שרה אמנו חינכה אותה. אומר אליעזר, אתה שולח אותי למקום הכי טמא בעולם, אתה שולח אותי למקום הכי טמא בעולם, לחפש שם קלה ליצחק שהוא קודש הקודשים, ויש לך פה את הבת שלי, לא הבת שלי, בסדר, לא, לא, אתה לא רוצה, אבל יש פה בחורות, היה עם גירו, נשים, זה, היו כבר משפחות עם אברהם ושרה, הם היו צדיקים, היו אדמו"רים, היה להם כבר ציבור, לאן אתה שולח אותי? אומר הזוהר הקדוש, באמת למה אברהם אבינו שלח אותו לשם? אומר הזוהר הקדוש דבר נורא. אומר, אברהם אבינו ראה את כל רוחות הטומאה והקדושה שיש בעולם. הוא ראה בכל מקום בעולם בדיוק איזה רוח טומאה, איזה רוח של קדושה. ואברהם אבינו ראה בראייה הזאת הפנימית, בראייה שהוא, אברהם אבינו ודאי ביטל את, ה,
את העיניים החיצוניות, את המדמה. והוא ראה איפה באמת יש נשמה קדושה. ואברהם אבינו ראה, כן, אתה צודק, הבית הזה הבית הכי טמא בעולם, אתה צודק. שם יש את המרגלית היקרה הזאת, שנקראת רבקה. שם, דווקא בבית הזה, נולדה הצדיקה הכי גדולה בעולם היום. אבל האדם, זה אליעזר, כל הזמן היה לו קושיות. כל הזמן היה לו קושיות על אברהם אבינו. הוא לא הבין את אברהם אבינו. כשהוא בא וראה את רבקה, כתוב, וקדה על שכמה. מה זה וקדה על שכמה? איך שהוא ראה את רבקה? אז הוא אמר, טוב, אין לי ברירה, אני מתבטא לאדון שלי. אז כשהוא ראה אותה, מה הוא ראה אותה? מיד וקדה על שכמה. אומרים חזל, מה זה וקדה על שכמה? ראשי תיבות וקדה על שכמה, עשיו. מה הוא ראה דבר ראשון ברבקה? שהולכת להוליד את עשיו. אז הוא אומר, תראה, לי יש אין סוף קושיות על אברהם אבינו, איך הוא שולח אותי לבית הזה, להביא משם האישה. הדבר הראשון שאני רואה בה, ממש מתנצץ בי, רוח הקודש, לא פשוט, אליעזר היה גם אדם מאוד גדול. הוא רואה ברוח הקודש, הולך לצאת ממנה הקליפה הכי גדולה בעולם, עשיו. זה לא ראיה שכל הקושיות שיש אל אברהם אבינו, הכל נכון? תראה, משמיים הרים לי. משמיים הרים לי שהכל נכון. מיד אחרי זה, הקדוש ברוך הוא אמר לו, אתה צודק, יצא עשיו. והיצא הראשון אדמוני. ומיד יצא אחריו יעקב. ואז ברגע אחד התיישבו כל הקושיות של אליעזר, עבד אברהם. אז המדרש אומר שזה היה ניסיון של אליעזר, להתבטל לאברהם אבינו. כי יש גם ניסיונות להתבטל לצדיק, עלו קושיות. וכיוון שהוא זכה להתבטל לאברהם אבינו, זכה להתבטל לאברהם אבינו, שלבן פגש אותו, מה לבן אמר לו? מה הוא אמר לו דבר ראשון? בוא ברוך השם, ברך אותו. לבן אמר, בוא ברוך השם. מה רש"י אומר? שאליעזר עד עכשיו הוא היה מצאצאי כנען, אז הוא היה בבחינת ארור. בכיוון שעמדת, היה לך קושיות, ושתקת על הקושיות האלה, משמיים גילו לך, יצאת מכלל ארור ונכנסת לכלל ברוך. עכשיו אתה הפכת להיות הצדיק הכי גדול בעולם, חוץ מאברהם ויצחק. ולכן אליעזר נכנס עם הגוף שלו לגן עדן. למה? אז תמיד הרב אלן תמיד אומר, למה הוא נכנס עם הגוף לגן עדן? כי הוא זכה להתבטל לאברהם אבינו. אדם מתבטל לצדיק, אז הוא יכול להיכנס עם הגוף שלו לגן עדן. אז זה הסוד שאדם רואה את הפנימיות. זה אברהם אבינו רואה. זה הזוהר הקדוש אומר בפרשת חיי שרה. אומר הזוהר, אברהם אבינו ראה את כל הנשמות, את כל הרוחות, איפה יש קדושה, איפה יש טומאה. זה נקרא ראייה פנימית. שאדם רואה את הפנימיות, רואה את האמת. יהי רצון שהקדוש ברוך הוא יזכה אותנו, לזכות לדרכי התם. אמן. כן. כן. רק אם אפשר, 30 שניות. 30 שניות. יש שלוש הודעות, אז על כל הודעה 10 שניות. דבר, נלך מן הקל אל הכבד. אז הקל זה ההפצה. אז רוצים להגיד משהו, אנחנו רוצים להגיד משהו בנקודה של העניין של ההפצה. עניין של ההפצה. היום ההפצה זה לא עוד איזה מצווה, זה מלחמה. כי אחד הדברים של הכוח של כל היצר הרע, של הסיטרא אחרא, זה דמיונות. תשימו לב, איך יש עכשיו את הארגון של המשוגעים האלה, המטורפים לגמרי, זה השין דלדים. זה לא דש, זה טעות. זה טעות דש, זה פור, זה שין דלד. לא סתם קוראים להם דש. אז ממש התעברו בהם כמה שדים. עכשיו באמת, זה חבורה של מטורפים, שוגעים. עכשיו כל העולם מדבר עליהם, כל העולם מתרגש מהם. בואו נתבונן למה. למה כל העולם מתרגש מהם? אתה יודע, הם משוגעים גמורים. אבל דבר אחד הם יודעים לעשות טוב. אתם יודעים מה? חוץ מאשר להוריד ראשים. הדבר אחד הם יודעים לעשות טוב. הם משווקים את עצמם. כל פעם שמוצאים להורג מישהו, עושים איזה סרט, אחד מהסרטים הכי מקצועיים, ככה סיפרו לי. לא הלכתי לראות את זה, אמרו לי, יש להם במאים. כל מה שהם עושים זה דמיונות. בינתיים הם הרגו אולי כמה מאות אנשים, השכן שלהם כבר הרג 250 אלף מהעם שלו, כולם שותקים. הרואים, לומדים מזה שהכוח של היצר הרע, זה מדרש גם, אבל מזה אנחנו רואים שהכוח של היצר הרע זה לשווק את עצמו.
זה דמיון. כדי לבטל אותו, אנחנו צריכים לשווק את הצדיק, את הדרכים, את העצות, את הדעת של הצדיק. והקדוש ברוך הוא נתן לנו את הכלים האלה, היום של ספרים ודיסקים. אז צריך לדעת, זה לא בלשון מליצה, זה כפשוטו. היום לעסוק בהפצה, זה ממש כפשוטו, זה ללחם בסתרה אחרה. זה כל יהודי, צריך לדעת, כל יהודי שזוכה להתחזק, ללכת לשדה, להתחזק באמונה, ללכת לשיעור, כפשוטו, בזה אנחנו מנצחים. כל הקולות, עכשיו יש שומעים, קולות מלחמה, אנחנו לא צריכים, צריכים להבין, אין לנו בעיה עם הערבים. הערבים, פעם הרב אמר, הערבים הם פחות מפרושים. אז אין להם גדר של פרוש אפילו. קודם כל הם האנשים הכי טיפשים בעולם. ומישהו יראה לי פעם ספר חשבון שלהם, זה מגיע עד 10. לוח הכפל ועד 10, זה אין את זה באיזה. זה רק, יש כמה מוכשרים שהלכו לאוניברסיטה, אז הם למדו קצת לוח הכפל עד 100. אבל לא יותר מזה. ערבי לא יכול ללמוד יותר מ-100. אז איזה חבור, איזה... אנשים כאלה טיפשים, כאלה... זה עושים... כזה רוח שרה. אנחנו צריכים להבין, זה לא הם. באמת אין לנו בעיה איתם. מי ששם רוצח, שהקדוש ברוך הוא יחסל אותו. שיעזרו לו, לא משנה. אבל לפתור את הבעיה בשורש, זה לפתור את הבעיה שיש לנו עם הקדוש ברוך הוא. לכן, כל המלחמה הזאת, זה רק להתחזק. אנחנו צריכים לדעת, זה להתחזק, להתבודד, בתפילה, בהתקרבות לצדיק, להפיץ את זה. כל יהודי שמתחזק, בזה אנחנו מנצחים את המלחמה. ואנחנו נראה את זה. אנחנו בעזרת השם, אנחנו נראה את זה בחוש. כמו שראינו בשלושת השבועות בין המיצרים, שלושת השבועות, זרקו פה אלפים של טילים, כל מה שרקטות, כל מה שיש להם, והם בעצמם אומרים, הם הרי בעצמם אמרו, הקדוש ברוך הוא מסית את, האלוקים שלהם מסית את הטילים. זה דיבור של אחד הידוע, זה דיבור של אחד המפקדים שלהם. אז אחרי אנחנו צריכים לדעת, שההפצה, ההתחזקות שלנו, לקרב עוד ועוד, זה הניצחון האמיתי של המלחמה. לכן, ההפצה זה לא מצווה, זה מלחמה. אדם עכשיו שעוסק בהפצה, שיכוון, אני מתכוון ללחם כנגד המלך, וכל כוחותיו.